سنه احلى بي بس بي بقى نقطه طلع لهم ان يدبروا بوليتيكا لو يدبروا بوليتيكا ما ما تما بكل مكان يدبروا بوليتيكا ام زي برخوف او ام زي ببعيد بكل مكان افيلو اليوم ببتي سفر ام تا نخلص لافيلو لبتي سفر يسوديين تلميذين مكتنين مدورين على عنيان كزي ما شي معنيان اتا رخوف بدلت الكرمل اليوم زي ربيلا شبيه ويوم ראשון لابتخاذ تياترون شباب بلدي شو نفتح بفيتو של דוקטור רמזי חלבי. זה בא כתוצאה ממחסור גדול למסגרות בדלת אל קרמל שהיא מתאימה לצעירים ולצעירות. בימי שישי ובכל יום, אם אתה מסתובב בדלת אל קרמל, אתה רואה צעירים שאין להם מסגרת, שהם אין להם מה לעשות, הם נכנסים אפילו לפעמים לבעיות שאחרי זה אי אפשר להוציא אותם ממנה, אם זה אישון לילדים קטנים, אם זה אפילו זה יכול לגרור לסמים ולתאונות דרכים ולכל מיני דברים שאנחנו יכולים לוותר עליהם אם תהיה לנו מסגרת נכונה. היום זה פתיחת ה-open stage אצלנו, זה במה פתוחה בוא נגיד, שכל אחד שיש לו כישרון יכול להצטרף אלינו. אנחנו מוכנים לאמץ אותו ולאמץ את הכישרון שלו. נכון שזה קשור קצת בפוליטיקה, כי אנחנו תומכים בדוקטור רמזי חלבי, אני בכל צעירי שבאב בלדי, אבל זה, אנחנו מתכוונים להמשיך בזה, לא משנה מה התוצאות. אנחנו נחפש מסגרות מתאימות, ולא רק את היום דווקא יש לנו גם הצגה שיינו ממנה כל הגילאים. אני מקווה שהחבר'ה פה וכל האנשים שמגיעים יהנו, גם ימצאו אצלנו בוא נגיד מקום חם לאמץ את הכישרונות שיש להם, להגיד מה שיש להם, ובטח זה תוך כדי שמירה על כבוד האדם וחירותו וחופש הביטוי וכו'. אתם לחוצים? כי זה פעם שונה אתם עושים את זה, זה נראה מרגש קצת. זה, אנחנו מבחינת לחוצים לא, אנחנו עשינו את הכל, אבל מרגש, כי זה האירוע הראשון. אחרי זה כל תקופה מסוימת, 10 ימים פחות אפילו, יהיה לנו אירוע כזה לכישרונות אחרים. גם יש לנו הפעלות לילדים וכל מיני דברים שאנחנו מתכננים אותם ותוכניות שמתאימות לכל הגילאים, ככה שלא נרגיש במחסור שיש לנו ולמצוא מענה. למצוא מענה לכל מה שהצעירים דורשים. רביע חלבי, שדרן המפורסם, כדורגל, מה אתה אומר לנו על האירוע היום? לא כדורגל בלבד, זה גם תרבות במערכת בחירות שלא חסר בגזענות בכל מיני מקומות, וגם כל מיני דברים רק פוליטיים. אז התרבות היום לוקח מקום כבוד, וזה כבוד ותעודת כבוד למחנה של רמזי חלבי, שמשלב בין תרבות, ספורט, פוליטיקה, חברים, צעירים, ילדים קטנים, מבוגרים, נשים. אז זה, זה, זה בעצם הפוליטיקה, זה העבודה הקהילתית, ולא רק לתלות שלטים ולדבר ולהפריח בלונים שהם בעצם מלאים רק אוויר. אני מחלד, תסביר לנו כמה דברים על האירוע. את נמצאת פה, תגידי לנו כמה דברים. כן, אירוע מדהים. ראשון, אני מייצגת משפחת מקלדה. אני בת של סלח, ואני עם סלימן, אבו סלימן סמי מקלדה. אני באתי עם החברים שלי בוא לראות רמזי חלבי ואת כל המייצגים שלו. וגם רוצה להגיד שאני אירוע, וגם אני רוצה לראות גם מה שהוא יסביר, מה שהוא יגיד, מה שהוא יציג את העתיד של הצעירים. באתם הרבה לפה, משפחת מקלדה? כמה באתם? חברות, חברים? כמה? כן, וגם ההורים שלי הם באים עוד בעד, וגם באנו עם ככה. עשרים. כן. טוב, תודה רבה לך, בהצלחה. תודה. פדי חלבי, תסביר לנו קצת על התיאטרון פה. אנחנו נמצאים כאן באירוע פתיחת תיאטרון שבאב בלדי, אירוע ראשון או תיאטרון ראשון מסוגו בכפר. לצערי עד היום, מזה הרבה שנים, בדלת אל קרמל
עוד לא הייתה אף מסגרת שתגבש או שתהיה אחראית תכלול בתוכה את כל הכישרונות. הכפר שלנו כפר שמלא בכישרונות צעירים, מלא באנשים שמתמחים בכל מיני אומנויות שונות. אז אנחנו מבטיחים לכם שתנועת שבאב בלדי היא התנועה שבמסגרתה התפתחו כישרונות צעירים ולמען עתיד טוב לצעירים. רמזי חלבי, כמה דברים רק על האירוע היום? זה פעם ראשונה אנחנו רואים דבר כזה בדליה אפילו. מה, קודם כל האירוע הזה הוא יוזמה והכנה וביצוע של הצעירים בעצמם. אני בסך הכל נתתי להם במה, נתתי להם סיוע כדי לקיים את ההפנינג הזה, כמו לקיים את הפסטיבל הזה. יש פה בפסטיבל של כישרונות צעירים, יש פה הצגה מעניינת ויש פה פעילות של הצעירים עצמם שהם לוקחים את העניינים לידיים. אני חושב שהאירוע הזה אומר לצעירים את הדבר הבא: אתם יכולים, אתם מסוגלים, אנחנו מאמינים בכם, אנחנו נעשה פעילות למען בני הנוער, למען הצעירים, שנעלה אותם מדרגה מבחינת הפעילות התרבותית והחברתית ולעודד את הכישרונות בכל התחומים. זה מצד אחד. מצד שני, אני רוצה להבטיח לצעירים בכל היישוב, כל הכפר, שאחרי הבחירות אנחנו לא רק שאנחנו נמשיך עם הפעילות הזאת, אלא נגביר אותה עם כל התקציבים הגדולים שאנחנו מתכוונים להקצות לעניין הזה במועצה, כדי שלצעירים יהיה להם 1,000 תוכניות כל שבוע מה לעשות במסגרת תרבותית, מסגרת חברתית, מסגרת של בידור, מסגרת של כישרונות. ואני חושב שזה המסר העיקרי. אני הבטחתי גם שאנחנו נקים תיאטרון בדליה, שיהיה תיאטרון ברמה גבוהה מאוד שיכול להתחרות בכל תיאטרון, אם זה תיאטרון אלמידן או תיאטרון חיפה אפילו, ואנחנו מסוגלים ויש לנו את האפשרות. מפה בעצם אנחנו מתחילים את המהפכה של הצעירים שהולכים לקחת את העניינים לידיים. אני שמח להגיד לך שהיום זה יהיה ערב ללא פוליטיקה. עלי אלחלבי, רק תגיד לנו כמה מילים על האירוע היום. זה אירוע של הצעירים, אנחנו דוגלים בקידום הצעירים. הצעירים זה משאב אנושי חשוב מאוד להמשך הדור והדורות הבאים, ולכן אנחנו משקיעים בהם ורואים בהם את העתיד שלנו. לכן היום יש פה הצגה מאוד יפה של הצעירים, אני סומך עליהם ותומך בהם, ואנחנו נקדם אותם ונראה בהם את העתיד הבא של העדה הדרוזית. חופתן עסמי, הזמנת לאירוע מיוחד היום, ואתה אוהב את הדברים האלה, תיאטרון, מוזיקה, דברים שמשמחים, אנחנו יודעים, מכירים אותך שאתה אוהב את הדברים האלה, כמה מילים תגיד לנו? האירועים האלה הם החיים שלי, והחלום שלי שיהיה איזה תיאטרון, שיוכל כל אומן וכל משורר וכל סופר שיעלה על הבמה ויציג את מה שהוא עושה, את האומנות שלו. לצערי זה עדיין לא קיים אצלנו, אבל אנחנו נעשה את המקסימום שיהיה לנו מבנה כזה שנוכל באמת להציג את האומנים שלנו. יש לנו אומנים ברמה מאוד גבוהה בדליה.